שלום לכולם, תודה שחזרתם אלינו. אני אלון גבע, מרכז מגמת חינוך גופני בתיכון המושבה בזיכרון. תודה שחזרתם אלינו. אנחנו ממשיכים בשיעור על יוון הקדומה, יוון הקלאסי. מה נלמד בחלק הזה של השיעור? על החברה הספרטנית, ונלמד על החברה ההלנית הקדומה מהמאה השביעית לפני הספירה. החברה הספרטנית זו חברה שהייתה בדרום יוון. ספרטה הייתה במצב של לחימה מתמדת. היא כל הזמן עסקה בלחימה, הם נזקקו ליכולות צבאים של לוחמים, מכמה סיבות, הם שלטו על אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה. למשל, במאה התשיעית, 9,000 ספרטנים שלטו על 250 אלף אנשים. זאת אומרת שהם שלטו על אוכלוסייה גדולה, אוכלוסייה משועבדת, והם כל הזמן היו במצב של לחימה. המצב הזה של הלחימה חייב את הספרטנים לדאוג לכך שהם צריכים להכשיר את הנער מגיל מאוד מאוד צעיר לטובת העתיד שלו כלוחם כדי לשמור על ביטחון המדינה. אז החינוך של הנוער היה בחשיבות עליונה, והחינוך של הנוער היה גם באחריות הממשל הספרטני. זאת אומרת שהמדינה היא זאת שדאגה והייתה אחראית על חינוך הנוער. החינוך הספרטני היה עם צביון שהוא מאוד ספורטיבי וצביון מאוד מאוד צבאי, אוקיי? מיטב הכוחות הפיזיים היה לטובת השמירה והמדינה. זאת אומרת שהם גידלו את הילדים שלהם מגיל מאוד מאוד צעיר, לעתיד בשביל שישמרו על המדינה ויהיו חיילים במדינה. אז עד גיל 5 לימדו את הילדים באמצעות ריקודים ושירים על ניצחונות בעבר, המחזות שסיפרו לילדים, והם למדו באמצעותם את הקרבות שהיו בעבר. מגיל 8 עד גיל 12 הנער הספרטני, או הילד הספרטני, נכנס לקבוצה, חינוך בקבוצה, ששם היה משטר מאוד מאוד נוקשה ונמרץ, היו שם מדריכים ומאמנים מטעם המדינה, זאת אומרת שמי שדאג להכשרת של אותם מאמנים ומדריכים הייתה המדינה עצמה, והמטרה הייתה לטפח את החוסן הגופני של הילדים, שיפור הסיבולת שלהם, שהם יהיו סבילים מבחינה גופנית, שהם יוכלו לעמוד באתגרים של לחימה, משמעת מאוד מאוד נוקשה, שנכנס כבר מגיל מאוד מאוד צעיר באמצעות הקבוצה, ואופי וחישול מאוד מאוד חזק, אופי, לפתח אופי של לוחם, וחישול, הכוונה, איך הילד הנער יכול לעמוד בפני אתגרים בעתיד במצבי מלחמה. מגיל 13, מכשירים כבר את הנער כחייל העתיד, עם דגש על אופן צבאי, לקראת תפקוד כחייל בעתיד. אז זה דומה לגיל 8, לחינוך בקבוצה, אבל יותר ויותר הכוונה כחייל העתיד. ובגילאים האלה כבר מאמנים את הילדים בענפי ספורט, אימנו אותם בענפי ריצה, קפיצה, היאבקות ושחייה. כמובן בהתאם, שחייה זה בהתאם גם למקום שבו חיה אותה קהילה, משום שאם היה ליד ים או נער, אפשר היה להתאמן בשחייה, אבל אם לא, אז התאמנו במקצועות אחרים. היו בחינות פיזיות מאוד מאוד קשות בגילאים האלה, ובגיל 20, לאחר שסיימת את ההכשרה שלך כנער, אתה נשבע למדינה ואתה מתפקד כחייל, בעצם לוחם עד גיל 50 כחייל ספרטני. זאת אומרת שכל מסלול החיים שלך, מגיל 5-8 כהכשרה לקראת היותך חייל בעתיד, ומגיל 20 עד 50 אתה משמש כחייל במטרה לשמור על ביטחון המדינה. החברה ההלנית, חברה של אתונה, בניגוד לחברה בספרטה, לא היו צריכים לשלוט על אוכלוסייה גדולה, ולכן הם יכלו לעסוק לא רק בביטחון ובעידוד וטיפוח הגוף,
אלא הם יכלו לעסוק בתחומים נוספים. החינוך גופני והחינוך בכלל, הם היו אמצעי של החברה ההלנית הקדומה לאזרחות טובה ומעילה, ומועילה, סליחה. זאת אומרת שהם השתמשו בחינוך כדי לתרום וראו בו ערך עליון למדינה. ההלנים תרמו לאיזון והורמוניה, זאת אומרת שהם לא לימדו רק מקצועות של גוף, הם לימדו גם מקצועות של רוח, החל מגיל 7. בגיל 7 הילדים למדו בשני מוסדות. במוסד אחד, פליאסטרה, הוא בית ספר להאבקות, וזאת התמונה התחתונה שאתם רואים על המסך. היה בבית ספר להאבקות רחבה מאוד מאוד גדולה, פתוחה, הכל היה פתוח, מסביב חדרים פתוחים, שבחדרים הפתוחים הם היו לטובת מלתחות, או שיחוך בשמן, או יחסון, ובמרכז הפליאסטרה היו לומדים מהאבקות, והיו תחרויות של האבקות. במקביל לפליאסטרה, הילדים למדו גם דידסקליום. דידסקליום זה מוזיקה, זאת אומרת, בית ספר למוזיקה, אבל לא למדו בו רק מוזיקה, למדו שם גם קריאה וכתיבה, עמדו שם גם חשבון, גם כתיבה וגם זמרה. בשונה מהחברה הספרטנית, מי שהיה חי על החינוך של הילד, זה היה האב. בספרטנים המדינה הייתה חיית על חינוך הילד, בחברה ההלנית, האב היה חי על חינוך הילד, והוא היה יכול להחליט לאיזה כיוון לשלוח את הילד ללימודים. ההלנים ראו חשיבות לאיזון בין הנפש, לרוח, לגוף, בין הנפש לגוף, זאת אומרת חשוב גם מבחינה גופנית לדאוג שיהיה חינוך גופני ושהגוף שלנו יהיה חזק ובנוי ואטלט, ומצד שני לא להזניח גם את הרוח, את המוזיקה, את החשבון, את הקריאה כתיבה, כי כל אלה, כל האיזון הזה גורם להכשרת אזרח למדינה, אזרח יותר טוב. בגיל 16 הילדים עוברים ללמוד בגימנסיון. גימנסיון, מהמילה גימנסיה, וביוונית גימנוס זה רום. זאת אומרת ששם כל התחרויות, כל האימונים נערכו ברום מלא בגימנסיון. גם בגמנסיון ראו את התרבות הגופנית במרכז, לא רק את הרוח, אלא קודם כל את התרבות הגופנית, אבל הם גם לא זמחו את לימודים הרוחניים. ותנאי בחברה ההלנית לקבלת אזרחות עירונית, היה להיות בוגר גמנסיון. זאת אומרת, שמי שהיה בוגר גמנסיון ועבר את הבחינות הקשות, יכל לקבל אזרחות עירונית. הגימנסיון נבנה לרוב סמוך למים זורמים ולחורשת עצים על צל הער, כדי להשתמש ביתרונות של הטופוגרפיה השונה של אותו אזור. כמובן בהתאם לטופוגרפיה של אותו אזור. היה גם תחרות סמויה במרכאות בין ערי פוליס, שככל שיש גימנסיון יותר מפואר, העיר פוליס יותר נחשבת, אז היה חשיבות גם לגימנסיון עצמו, שיהיה מפואר והרי פוליס מודדו את הבנייה של הגימנסיונים. במרכז של הגימנסיון היה מסלול ריצה, דומה לפליאסטרה, ובכנפיים חדרי סיכה, עיסוי, רחצה, ויחסון ושמן, הרבה מאוד תחרויות השתמשו במריחת שמן על הספורטאים. על איזה כמה סיבות. סיבה אחת, השמן הוא קדושה. למשל, כשמלך, כשרוצים להמליך מלך, אז מושכים אותו בשמן. אז לשמן יש איזושהי קדושה, גם מבחינה אסתטית, וגם מבחינת חישול של הספורטאים בקרב עצמו. כי אם אנחנו מורחים ומשחחים בשמן את הגוף של הספורטאים בהאבקות או באגרוף, אחרי זה הקרב הוא,
הוא כמובן קשה יותר, קשה יותר ללפות את היריב שלך. אז אז היה שימוש בשמן בתחרויות. מגיל 18 ועד גיל 20 עברו ללמוד באפיון, שהתפקיד שלו היה להכשיר לאזרחות, והיכולת לעמוד על משמר העיר. ובמשך שנתיים ראשונות הנערים או הלוחמים כבר שהוכשרו, שמרו על משמר העיר, וככה בהדרגה לשמירה על כל האזרחים. המשימות לחלק השני של השיעור, מה היו הגורמים לפיתוח תרבות הגוף והחינוך גופני בספרטה? לתאר את חלקה של המדינה בטיפוח תרבות הגוף הספרטני, ואת המטרות של המדינה במעורבות זאת. מה היה נקודות הדמיון הדומה, ומה היה שונה בין החינוך הספרטני לחינוך האתונאי? אמרנו שהיו דברים דומים והיו דברים שונים. ושאלה אחרונה, מה היו מטרות של התחרות בעירום ושל השימוש בשמן? תודה רבה שהשתתפתם בשיעור. שלום ולהתראות.